Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
מתן מחזיק את התינוק. איך הוא מחזיק אותו? תסתכלו. איך הוא אוהב אותך. הוא פותח עיניים והוא מחייך אליך עוד מעט. נתן נשיקה גם. אוי, הוא עשה ככה עם הפה. אוי, הנה, ראיתי, הוא נותן לך נשיקה גם, כן. הוא ממש אוהב אותך, אתה יודע? זה מאמי שכינה אותי. התינוקי ממש אוהב אותך. תדינות על הראש שלי, אני גדול. נכון, אתה גדול, אתה האח הגדול שלו. אתה אח שלי ואני אח שלך. איזה משפט יפה אמרת לו עכשיו. אתה רואה אותי? כן, הוא שומע אותך ורואה אותך. שלום לך. שלום לך, מתני בא לבקר אותך. אתה יודע שמתני רוצה לשיר אותך ולספר לך את כל הסיפורים שהוא מכיר, ולשחק איתך ביחד, נכון? אני רוצה להכיר אותך. הנה מתני האח הגדול שלך מחזיק אותך. איזה כיף שיש אח גדול. איזה כיף לנו. אתה גדול? לא, אתה גדול והוא כך. נכון, ואתה האח הגדול שלו. ואתה מחזיק אותו מאוד יפה. אני מחזיק אותו ברגליים שלי. נכון. תראה איך הוא אוהב אותך, תראה איך הוא מסתכל עליך, הוא מחייך אליך. כן, הוא מחייך אליך, מאוד אוהב אותך. הוא אומר, איזה אח יש לי. אני בלי קקי. לא, אתה בלי קקי, נכון. אתה יש לך קקי? הוא לא יודע להגיד לנו. אבל יש לו קקי, יש לו קקי. יכול להיות שאנחנו עוד מעט נלך להחליף לו עוד פעם את החיתול. ואתה, לך, אם יש קקי, אז אתה תגיד לנו, נכון? כן. ברור. לא בתינוקות. נכון. התעלפתי ואתה... אוי, אמא, מה מותן? תמראה לי. תן לי, אני אשמור לך. אני שומרת. יותר מדי בלגן. מדי בגגן. אין אוהב. נכון, הוא אוהב בטח אותך. שהוא ער. כזה דבר הוא עוד לא ראה. שמענו את האקורדיון. תראה לי למצלמה, רגע. מזל טוב למשפחת רייכברג. מזל טוב, מאחלים לכם אושר הימין יצא, מאחלים לכם אושר אושר ברכה מזל ושמחה, מי ייתן שתגדלו את הקטן באהבה שלך, מאחלים שתגידו בסמלת ושמחה. איזה חמודים אתם, כל הכבוד. החברות שלי במקום הראשון. איזה מקסימים. שיגעון.
שיגעון. Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. You're gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it out. We will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. יאללה, בואו לאכול. You better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. We will rock you. All right. אבא, רוצים לשחק כדורסל? כן, בטח, בוא נלך. סבבה, תפוס. נונו, מה נשמע? בסדר,
מה איזה מערכת יש לך היום? ממה שזכור להתבטא לי ספרות, ערבית, מדעים, לשון, אנגלית. אז בשביל מה אתה נוסע לבית ספר? יש רובוטיקה. מזל שיש רובוטיקה. כן. אני מקווה שהטלפון שלך עם סוללה מלאה. כן, אני כנראה אהיה בו הרבה היום. כן, הולך להיות לך יום עמוס. כן. מושלם. לראש. קודם כל שמים של היד. אתה לעבור אותה? אוקיי. אז זה ליד בעצם? כן. עוד פעם, להחליף דיסקט הזה, זה קורה באמת בגיל בר מצווה, כי אז בעצם ההלכה קבעה, המשנה אומרת, בין 13 למצוות, שזה הזמן שבעצם אתה כבר מבין יותר, יודע להבחין בין דברים אסורים לדברים מותרים. אתה לא ילד, אתה כבר נהיה נער בוגר. אז הברכה היא ברוך אתה. ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם. אלינו מלך העולם, אשר קידשנו באמצעותיו, וציוונו להתעטף בציצית. שלום. חזר. שים על הראש. עכשיו אותי, תמרים. יפה מאוד. יפה, עכשיו פה. תחזיק את היד הזאתי. ועם זה תרים את זה כלפי מעלה. יפה מאוד. שמים את זה באמצע היד בין הכתף לבין המרפק.
נכון? לכיוון הלב. תודה שרבול, יופי. לכיוון הלב, לכיוון הזה. שהבית, לכיוון הזה. במצב הזה שאתה נמצא, מברכים את הברכה על התפילין. ברוך אתה. ברוך אתה. אני אומר אלוהינו מלך העולם. אני לא אלוהינו מלך העולם. אשר קידש עליו כמה שיותר. 2, 3, 4. כן, תמשיך. 5. 6. אתה זוכר איך זה באנו ששמים את זה? כן, זה צריך להיות כאילו... זה צריך להיות כאילו באזור הזה. נכון, זה מאחורה. כן. תחזיק את זה רגע בשתי ידיים. אתה יכול לעזור גם ביד הזאת. יפה. תעביר את הקשר אחורה. נהדק קדימה, ופשוט נהדק את הרצועות על הראש. אז לא, יפה, ככה. תעשה את זה שנייה עם הידיים שלך, תעשי ככה. כן. מפה ככה בעצם. כדי שזה מתאים במקום, בסדר. שני הרצועות האלה מקדימה. חוג אחד. הולכים לאצבע הזאת, 1, 2, 3. ופה מגלגלים את כל מה שנשאר. כך תגלגל. לבני ישראל ואמרת עליהם אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם אם עולה קורבנו מן הבקר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יפה מאוד. מזל טוב לנועם לבר המצווה. לנועם, נכדנו היקר, מזל טוב בהגיעך לגיל 13 בר מצווה. אתה נכד מקסים, חייכן, מאיר פנים. אתה אוהב חתולים ובעלי חיים אחרים, ואתה דואג להם, אתה עושה את זה באהבה. אנחנו מאוד אוהבים אותך להיות גדל ומצליח. אנחנו אוהבים אותך, כמו שאני אומרת, עד קצה האופק. השם שלך נועם הולך לפניך בנועם הליכותיך. אנחנו מתפעלים כל פעם מהסבלנות שלך. ומהיכולת שלך לפשט דברים שלנו נראים מסובכים. ואנחנו מאוד אוהבים אותך ומעריכים אותך. ואני מאחל לך שתמשיך להיות חמוד כמו שאתה, ושתאהב את הסביבה. נועם יקר ואהוב שלנו, היום אתה חוגג את בר המצווה שלך, הופך מילד לנער בוגר. אנחנו מאחלים לך המון הצלחה, בריאות ואושר, שתמשיך להיות אדם טוב וסקרן, ותמיד תבחר בדרך הנכונה ללכת בה, ולהגשים את עצמך ואת החלומות שלך. שתמיד תהיה שמח ומאושר, אוהבים אותך, מזל טוב. נועם החמוד, שיהיה לך המון מזל טוב לבר מצווה. תמשיך להיות האח המקסים שאתה, והחבר הטוב והעוזר שאתה. אני מאחלת לך שתעשה הרבה כיף ביום הזה ובגיל הזה. תמשיך לעשות את הדברים שאתה אוהב ושעושים לך טוב. ותמשיך להתאמץ ולהשקיע כמו שאתה יודע. ושיהיה לך המון מזל טוב.
אוהב אתכם. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום